ובואו בכאן חמסיני, ואני ראיתי שממש אהבתם את הסרטון על משחק הדיונון, קניתי עוד שקיות הפתעה ועוד דברים נוספים, חוץ משקיות הפתעה, ממש מגניב. אז כל מי שחדש בערוץ ולא יודע מתי הסרטונים שלי יוצאים, שתי קליקים, לסחוץ על סאבסקרייב, להפעיל פעמון, ויאללה בואו שולחן אנבוקסינג. אוקיי חברים, אז גם שולחן אנבוקסינג, כמו שאתם יכולים לראות, יש לי פה 5 שקיות הפתעה של עונה 3, ועוד 3 דברים מגניבים. אז חברים, בואו נתחיל קודם כל עם שקיות הפתעה. בסוף הסרטון או באמצע אני אראה לכם את הדברים המגניבים שאני קניתי בנוסף לשקיות הפתעה של משחק הדיינון. מוכנים? כמו שאתם זוכרים, פעם שעברה היה לי משולש ריבוע את הבוס בשתי צבעים, ורק עיגול היה חסר לנו לזה. אז אני מקווה שהיום אנחנו נאסוף את כל העונה 3, כי זה ממש דברים מגניבים. אוקיי, אז יאללה, בואו נתחיל לפתוח. אוקיי, והדבר הראשון אנחנו פותחים פה, קודם כל מוצאים קלפים, הקלפים כמו שאתם יודעים כולם אותו דבר, נכון? יאללה בוא נראה, יש לי פה את זה, את זה ואת זה, ובמקום זה לפעמים יש את הריבוע, אז אוקיי בואו נראה. יש לי פה את מי? וואו! יש לי פה עיגול חברים, איזה יופי, תקשיבו. אז בואו נמשיך לפתוח את זה, יש לנו פה עיגול, זה יפה מאוד. יאללה בואו נפתח עוד אחת, קלפים. כמו שאני אמרתי, קלפים כמעט אותו דבר, רק שזה ריבוע, ופעם שעברה יש פה, היה פה משולש, אתם רואים? זה משולש, זה ריבוע, אין עיגול, אין כלום, כנראה לא היה להם משהו טוב. בואו נפתח. או, יש לנו פה בוס בצבע שחור, איזה בסה, אבל זה גם טוב. אולי אנחנו מהשקיות האלו נאסוף את כל העונה, מה אתם אומרים? זה יפה. יאללה, בואו נפתח עוד אחת. קודם כל קלפים, קלפים משוגעים. הנה, כמו שאני אמרתי אותו דבר, טוב, כנראה אין יותר מדי פה דברים. ו... משולש חברים! הופה, אתם רואים, הם אפילו עומדים בצורה שונה, וואלה, עכשיו שמתי לב. עיגול עומד עם יד בצד, והוא עם שתי ידיים ככה. סבבה, כמו הזה. טוב, יאללה. מה אתם אומרים? נאסוף את כולם היום או לא? יאללה, בוא נעשה, נשאר לנו שתי שקיות. אתם יודעים מה? בוא נעשה... נפתח את זאת. אוקיי, ויש לנו פה קלפים, וקלפים האלו זה אותו דבר. אוקיי, אז מי יש לנו פה? משולש, איזה בסה. טוב, בסדר, זה משולש, זה כמו שאומרים כפול, אין לנו מה לעשות עם זה. ולפני שאני פותח את האחרון ועושה שעשון של חמסין, אני רוצה להראות לכם את הדברים המגניבים שאני קניתי בארץ, דרך אגב, בחנות יש לי יום הולדת, אז אתם מוכנים? יאללה. אז דבר ראשון, הנה אני פותח מולכם, תסתכלו איזה יפה הוא. בום! איזה יופי! מחזיק מפתחות, תסתכלו, אה? נראה ממש יפה, זוכרים? פעם כזה הזמנתי מאליקספרס את ברול סטארס, נכון? דמויות גם היו יפים, וגם זה, תסתכלו, יש גם פה כתוב נוט, אתם רואים? וזה מה שיש, ממש איכותי, גומי, 5 שקלים עלה לי, אוקיי? זה אחת. מה אתם אומרים מהשני יוצא? כמובן חברים, איך אני ולא אקנה את עוד אחת, ריבוע, שיהיה למשולש ריבוע ו... אז אם אתם יודעים, אז פשוט תגידו מה? נכון! פה יש לי את עיגול! יפה! אז קוצור, קניתי את שלושתם, לא היה עוד משהו, לא היה את הבוס או משהו כזה, או ילדה מדג מלוח, זה מה שיש. אוקיי? דברים יפים. נכון, זה קטן בניגוד לזה, אבל ממש יפה, בלי שום דבר, אין נפילות צבע, אין כלום, גומי, כאילו מחזיק מפתחות, אחד היפים. אוקיי, אהבתם? סבבה, זה הזה, ו... מה אתם אומרים? נאסוף את היום סדרה 3 של הכל או לא? ברוכים הבאים לשושן חמסין, האם יש לי פה דמות אחרונה ריבוע? יש או לא? מה אתם אומרים? אולי יש, אולי אין, תפעילו את החושים, ו... בואו נפתח. קודם כל קלפים. אין מה לעשות, אראה לכם אותו דבר. ו... בום, ריבוע חברים, איזה יופי, תסתכלו, כל אחד פה שונה וזה ריבוע. אז כל מי שחשב שיש לי כפול לא כפול, אז הוא צדק, מי שאמר שלא כפול, הנה ריבוע, בבקשה. אז יש לי פה את כל הצוות,
עכשיו מה שנשאר לנו זה עונה 2, לסוף שמה, נכון? יש שם גם את הילדה וזה, אולי נמצא עוד דברים של מגניבים. אם אהבתם בסרטון, כמובן שימו לייק של מלאכים, תרשמו לערוץ, תפעילו פעמון, אל תשכחו לעקוב אחריי בטיק טוק, ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שהגיעו אליי, ביי ביי.